כן, אבל אז הוא לא מוגן פה. איך מוגן עם זה? הוא לא מוגן עם זה. בעצם כן, נכון. אבל אולי אז תקדף, אז יפה לעשות לו ליפוף. שיהיה מתוח יותר. חכה, שילפף את העץ עוד קצת. איך? הגענו אותו, אנחנו מתחנו את החבל עוד טיפה. עצור, תשחרר קצת, סע אתה לא רוצה לסוע אחורה? אה? אז עוד אחורה. איך? איזה עיגון שלך? נו? תקשיב רגע, תיקח את הכבל שלו מאחורה